זה לא מצחיק בכלל, רבותיי. מלא הקפה שחור, אבל הים, הים כחול, הדג סף-סף, הדולפין חלחל, התמנון... מה הצבע של תמנון? מחליף צבעים. מחליף צבעים. תמנון זה הזיקית של הים. נכנסים לאפליקציית ביט ותורמים לאנשי הים התיכון שפועלים לשמירה על החופים ומצילים את בעלי החיים מאסון הזפת. ושיהיה לכם יום לבלי.